עוד קצת ענייני חג השבועות, בסייעתא דשמיא, אנחנו אחרי ל"ג בעומר. הגיע הזמן לדבר בענייני חג השבועות שיחול בעוד שבועיים. חג השבועות יהיה בעזרת השם בחודש ניסן, בחודש סיוון. חודש סיוון הבא עלינו לחיים טובים ולשלום. זה חודש מיוחד שבו ניתנה התורה לישראל. השם ירד על הר סיני מן השמיים, השמיע את קולו, לימד אותנו עשרת הדיברות ולימד כל כללות של התורה הקדושה. כל הכללים, כללות מלשון כללים, לא בקוף חס וחלילה. כל הכללים של התורה הקדושה, כולם ניתנו ביום מתן תורה. והפרטים התבהרו במשך 40 שנה על ידי משה רבנו במדבר. הרב חידא כותב בספרו לב דוד בפרק למד א', שמכיוון שנעשה אור כל כך גדול ביום מתן תורה, בכל שנה ושנה כשמגיע הזמן של מתן תורה מתחדש אורות גדולים בעולם, כמו שהיו בפעם הראשונה, כמו שאז היה מראה הוד עצום. עם ישראל יוצאים ממצרים ובכל יום מתנקים מחלק אחד של שערי טומאה ונכנסים כנגד זה לשערי קדושה. כך בכל יום ויום מתחילת ספירת העומר ועד חג השבועות מתקדשים ומתארים לפני הקדוש ברוך הוא. לפני השם תתארו, עד שמגיעים ביום מתן תורה למצב שהיו עם ישראל במעמד הר סיני. אלא מה? אם האדם עושה הכנה לזה, כלומר בלב שלו הוא כל יום פורש מעט מענייני העולם הזה, מהנאותיו, ומנסה להכניס דברי תורה בקרבו, כמו שהביאו התוספות בכתובות כמדומני קי"א, תוספות מביאים מדרש, זה תנא דמליהו, עד שאתה מבקש שיכנסו דברי תורה לתוך מעיך, תתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך מעיך. כלומר, כמה שאדם מעדן את עצמו יותר, אז פחות דברי תורה נכנסים אצלו. כי זה לעומת זה עשה אלוהים. בתקופה הזו, האדם צריך קצת לצמצם מהנאותיו הגשמיות וליהנות מדף גמרא ומשיעור הלכה לא פחות ממה שהוא נהנה מממתק טוב. כי דברי תורה הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים. דברי תורה הם מתוקים מאוד, אדם שיודע ליהנות מהם מתוקים. אלא מה? גם מאכל טוב, ילד שלא מבין, אבא צריך להתחנן, אמא צריכה להתחנן, תאכל, תאכל, שיהיה מעט, שיטעם מהחלב, דבש וחלב תחת לשונך, קצת מעט, זה טעים, כדי שירצה לאכול. למה? קטן, מפונק, לא רוצה לאכול, בגלל שלא מבין. אבל כשהוא גדל, קשה למשוך אותו ממיני מתיקה. כי הוא כבר, זה ערב לו, זה תענוג בשבילו. גם דברי תורה כך. נראה לאדם שהדברים כבדים, תרי"ג מצוות, הרבה דברים קשים, אבל ברגע שהאדם יתחיל לטעום דברי תורה עם הבנה, ואדם רק יקרא, הוא לא נהנה. אבל אם הוא יקרא דברים שמתאימים לרמה שלו, יקרא בהבנה, מעט, טוב מעט בכוונה, מהרבות שלו בכוונה, אפילו מעט, אבל הוא ברגע שהוא מבין, זה נהיה לו מנוע שדוחף אותו להתקדם. אז זה מה שאומר, הנחמדים מזהב ומפז רב ומתוקים מדבש ונופת צופים, גם עבדך נזהר בהם ושומרם עקב רב. כלומר, אם הם מתוקים, כל אדם יכול להיזהר בהם ולשמור אותם ולקיים אותם. והם יהיו מתוקים אם האדם יודע לבשל אותם. ידע לבשל, תיקח אורז מהחנות, תן לאנשים בצלחת ככה לאכול, לא טעם ולא ריח. שים רק מים ולי מלח, אין לו טעם ולא ריח. צריך לדעת לבשל אותו, יש אומנים בזה. אז כלומר, צריך להיות אומן לבשל את הדברים.
אתה לא אומן, ודאי, אי אפשר ביום הראשון שאתה תלמיד שתהיה גם כן עכשיו דוקטור. תלך אצל אומן, תשמע שיעורי תורה מסודרים, מאדם שיודע להסביר אותם, אז הדברים יהיו מתוקים. יהיו מתוקים, תטעם, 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 עד שלבד נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם. הגאון רבי חיים פלאצ'י, בספרו מרדכי חי בסימן ח', אומר כמה צריך להיזהר בזמן חג השבועות. והחודשים האלה, הימים האלה, מתחילת העומר ועד השבועות, להתקדש ולהתאר טהרה על גבי טהרה. הוא מביא את דברי הגמרא בסנהדרין דף ק"א. הגמרא אומרת שם, יש פסוק, שמחה לאיש במעלה פיו ודבר ועיתו מה טוב. אצל המסרים עושים איזה פתיחה לשיר, שמחה לאיש במעלה פיו, יש להם סדר תווחיד ערב ראש חודש ניסן, כיוון שאז יצאו ממצרים, אז הם עושים איזה ערב אחד, שרים שירים על שבח יציאת מצרים, ומתחילים לעשות פתיחה בפסוק הזה. שמחה לאיש במעלה פיו, ודבר ועיתו מה טוב. הגמרא מסבירה, סנהדרין דף ק"א, מתי שמחה לאיש? בזמן שיש לו מענה פיו, שואלים אותו, יודע, יש לו שמחה. מה שאלו אותי, אני יודע. ודבר בעיתו מה טוב, כל הקורא פסוק בזמנו מביא טובה לעולם, שנאמר ודבר בעיתו מה טוב. אדם אומר דבר בזמנו, מביא טובה לעולם. גם מבחינת שהשומע נהנה מהדברים. כי אתה לא יכול ללמד הלכות סוכה היום. גם הוא ישמע היום, אין לו נפקא מינה היום. ועד שיגיע הזמן של חג סוכות, הוא ישכח שהוא למד בכלל. בטח שהוא גם לא ידע מה למד. טבעו של עולם זה. לכן זה כמו חזוריות. צריך, סמוך ונראה. אז אם כן, מה זה דבר בעיתו מה טוב? כל הקורא פסוק בזמנו מביא טובה לעולם. אבל רבי חיים פלאצ'י הסביר את הגמרא קצת אחרת. ואומר רבי חיים פלאצ'י, כל הקורא פסוק בזמנו, שאתה קורא את הפסוק בזמנו, מכיוון שכל האורות חוזרים כמו שהיה בפעם הראשונה, אז חסר רק את הקריאה. מה היה בדיוק? כשאתה קורא ויש את האורות, ממש מביא טובה לעולם. המצב נהיה בדיוק כמו אותו מצב בזמן שניתנה התורה. גם בינו רבי אברהם פלאצ'י, בספר אברהם את ידו, בדרוש שני לפרשת זכור, הרב מדבר על העניין הזה ואומר כמה חשוב הדבר הזה, שהאדם אומר דבר בזמנו. הוא הביא זוהר הקדוש, יש בזוהר בפרשת בו, הזוהר אומר שבכל שנה ושנה כשמגיע ימי חודש ניסן, מתעוררים כל מיני אורות להוציא אנשים מתוך שעבוד. אם כן, אותו דבר כשמגיע הזמן של חג השבועות, מתעוררים אורות מיוחדים לטהר את האדם, כמו שעם ישראל באותו זמן נטהרו מערוות הארץ של מצרים. מצרים מקום שפל היה, מקום נמוך מאוד מבחינה רוחנית. גשמית הייתה ארץ טובה, כי גם רבה, אבל רוחנית לא, עם ישראל שם לא התעלו, הם רק ירדו בשפל המדרגה. אבל כשהגיע ימי חודש ניסן, יצאו ישראל ממצרים, ומשם רק המשיכו לעלות על חודש סיוון. לכן זה דבר חשוב שהאדם בימים האלה ינסה לראות מה ניתן לשפר ומה ניתן לעשות בכדי לעלות למעלות רבות ונשגבות. בספר ילקוט ראובני הוא כותב, כל חודש יש לו מזל, מביא אותו רבי חיים פלאצ'י מרדכי חי סימן ח', אומר, כל חודש יש לו מזל. אנחנו יודעים, 12 מזלות יש. ניסן תלה, בכלל זה הדרך, חשוון עקרב, כל מיני. אבל כל המזלות, אין להם פה ולשון שיכולים לדבר בו. יש להם פה ולשון לאכול ולטרוף. אבל לדבר, אין לאף אחד. רק למזל אחד. מזל של חודש סיוון, הוא תאומים. תאומים זה בני אדם. מדברים, פה להם וידברו. אז הוא אומר, למה הקדוש ברוך הוא עשה שמזל של חודש סיוון הוא תאומים?
למה לא עשה אותו בניסן? למה לא עשה אותו ראש השנה? שכולם יהיו באחדות כמו תאומים. שבדרך כלל הם אוהבים זה את זה. אלא הסיבה והטעם, מכיוון שחודש סיוון עניינו הפה. כוח הפה הגדול נמצא דווקא בחודש סיוון. שכל אחד צריך לומר בפה דברים. גם המזל של חודש סיוון הוא מלאך אוריאל. אוריאל כנגד מצוות התורה. אור כנר מצווה ותורה אור. ודרך חיים תוכחות מוסר. כלומר, נר ומצווה, והתורה מה היא? אור. קיבלנו את התורה, לכן גם המזל שממונה על החודש הזה, הוא מזל שנקרא בשם אוריאל. לכן אומר רבי חיים פלאצ'י, מה טוב ומה נעים, כמה אדם ייזהר בלשון שלו יותר מכל שאר החודשים האחרים. תמיד האדם צריך להישמר בלשונו. חס וחלילה, שאולי נבל את פיו. שהגמרא מביאה במסכת כתובות בדף ח'. הגמרא אומרת שם, שאדם שמדבר דברים שלא צריך לדבר, דברים שהשתיקה יפה להם, צניעות, דברים נסתרים, והוא אומר אותם בקול גדול, חס וחלילה, אפילו היה גזירה של 70 שנה לטובה, מתהפך לו לרעה, חס וחלילה. כלומר, עד כדי כך כוח הפה להפוך מטוב לרע ומרע לטוב. פה לפלאות, כמה זהירות צריך בלשון. לפעמים אנשים חושבים שזה בדיחות בין החברים. מלגלגים, כל מיני עניינים, מדברים דברים שהצניעות יפה להם. אני אתן את הדוגמה של הגמרא, כדי שנבין עד כמה צריך להקפיד בזה. הגמרא הביאה שם, הכל יודעים מפני מה קלה נכנסת לחופה. אבל מי שאומר בפיו, אפילו 70 שנה של טובה, מתהפכים לו לרע. מה האיש הזה אמר? דברים פשוטים. כן, אבל זה נקרא מנבל את פיו. השם ירחם על עמו ישראל. כמה רבותינו, התנאים דורשים מאיתנו זכות הלשון. לשון נקייה, לשון נקייה, לשון קדושה. אדם בלשון שלו יכול לעשות הכל. איש אדם בלשון שלו יכול להשתמש לטובה, להגיד חידושי תורה, להגיד ברכות, להגיד פסוקים, להתפלל, להגיד מילה טובה לחבר ולבין שיניים בחלב. עכשיו השחלקו. אבל יכול אדם להשתמש בלשון שלו לדברים רעים. לקטרג, להיות בעל לשון הרע חס וחלילה, לנבל את פיו, לדבר דיבורים אסורים. יש לנו בסרט דרך ארץ, כתוב שם, רבי יהודה הנשיא אמר לתלמידים שלו, היום יש סעודה אצלי בבית. הכין להם סעודה, כולם באו. תראה אדם, אתם עוזרים אותו ללכת למלון, הוא כבר יורד לוריר מהפה. שם יאכל הרבה, ישתה הרבה, מרגיש כבר שהוא ישמח, יהנה את גופו. אז כולם רצו לבוא אצל רבי יהודה הנשיא. כל התלמידים באו, באמת היה מקום לכולם. כולם יושבים, נטילת ידיים, מנה ראשונה, לשון שלם. כל אחד מקבל לשון של פרה, על הצלחת. רבי יהודה הנשיא היה עשיר גדול. כמו שהביא הגמרא עושה דרכות במסכת פרקים מציאה דף פ"ה. עשיר מופלג היה. גם בגמרא יש בעבודה זרה דף י. בקיצור, עשיר מופלג. הביא להם לשונות. מנסים לטעום מהלשון אבן. תרבח של רבי יהודה הנשיא. לא יודע להכין. אמרו לו, רבנו, כבודו פרוש מהעולם. לא נהנית מהעולם הזה ולא מעולם ולא מצווה קטנה שלך, כמו שכתוב בכתובות קופית א'. אבל זה לא מבושל.
אמר, אני ציוויתי ככה לבשל אותה. למה? לשון, אין לך רך יותר מהלשון. הכי רך שיש, זה הלשון. אבל הכל תלוי באדם. אם הלשון תהיה רכה או תהיה קשה. הבישול שאתה עושה, לפני שאתה מוציא את הכל, הוא מחליט. אם הלשון שלך רכה, תשבור גרעין, או לשון קשה. הבאתי אתכם לכאן. כולם יודעים שלשון זה דבר רך. איך יצא לכם לשון קשה? תדעו, הכל תלוי בבן אדם. אם ירצה לצלות יותר, תהיה לשון רכה. יצלה פחות, תהיה לשון קשה. הכל תלוי באדם. גם הלשון שלכם תלוי בידכם. האם לשון רכה או לשון קשה? כך כתוב במסכת דרך ארץ זוטה. זה היה רבי יהודה הנשיא. כלומר, רצה ללמד אותם עניין הלשון. יש בגמרא, שבת אף למד ג', הגמרא אומרת שכל אדם שהוא מנבל את פיו, מעמיקין לו גיהינם. יש גיהינם רגיל, אבל יש גיהינם שנקרא ג'הנם. זה גיהינם שבתוך הגיהינם. בתוך הגיהינם איכשהו יש מחלקות שאפשר להסתדר בהן. אבל זה ג'הנם, זה גיהינם עמוק ממצאי. ושם נכנס מי שהוא מנביל את הפה שלו. ישמור את הלשון קדושה. הרב פלי יועץ כותב שכשהיצא הרע רואה שנגמר לו החיות מאיזה אדם, יש אדם? שם עבירות. השטן מתלבש עליו רק כשיש לו חיות. למה? כי השטן יודע שעבירות זה לא חיות בשבילו. זה פסולת. הוא לא יכול לבנות בזה מפעל. אז מה הוא כן עושה? הוא חייב חיות רוחנית. משהו של שפע קדוש. מזון רוחני. אז הכי טוב הוא אוהב את הצדיק. להחתיא צדיק שואב ממנו הרבה שפע. אבל את האדם הרשע הוא כבר אצלו, אמר דידי הוא. באיזשהו שלב נגמר לאדם המצוות שלו. מה הוא עושה? הולך אצלו ואומר לו, תשמע, יש הרצאה יפה של איזה חכם, לך תשמע אותה. האיש הזה אף פעם לא הלך להרצאה. הוא מביא אותו לשם. למה? כדי שישמע דברי תורה. ואז יהיה מה לקחת ממנו. וכמו אחד אומר לו, לך, לך תגיד לאבא ייתן לך מתנה. והבן חסות שלו, של איזה שודד, חוטף לו את זה. כל זה עושה כדי לקחת לו. הוא אומר לו, תשמע, תקום לסליחות. זו הדוגמה שהביא הרב ליועץ. תקום לסליחות. למה? בכדי שאחר כך יהיה לו מה לקחת לו. ואז כבר הוא מתכנן לו. איך שהוא גומר את ההרצאה, מביא איזה אדם שלוקח אותו מההרצאה הזו לבית עבירה אחר. ואז השטן אומר, עכשיו הצלחתי לגנוב לו. עכשיו הצלחתי לפרוץ לו ולקחת שפע הקדוש. ככה זה גם כן בלשון. הוא לוקח אדם בעל לשון הרע גדול ושולח אותו לבית הכנסת. לך תלמד תורה. ואז מה יעשה אותו אדם? ישמע תורה, ישמע שיעורי תורה, וידבר נגד החכמים. ידבר נגד לומדי התורה. יגיד לשון הרע על זה, גידוף על השני. ינבל את פיו עניינים שהצניעות יפה להם. ידבר בתפילה. כל זה, שאת הכל ייקח השטן, ועכשיו יש לו פרנסה לכמה שנים. לכן אדם צריך להיזהר מאוד. גם אנשים שכחו שיש איסור להיות ליצן. גם בדיחות שם, תפילות, שאין בהם צורך. כדי להוציא אדם מהדיכאון שלו. כשפעמים אדם בדיכאון, תראו לו, זה בדיחה קטנה, עוררת אותו. אז זה חוזר לחיוניות שלו. אבל סתם להגיד ליצנות, לשבת על מנת לצחוק. כשאם חברים, כל אחד אומר את הבדיחת קרש שלו. וכולם צוחקים בגלל שהצחוק של זה מכוער אותו בשביל השני, זה מצחיק בעצמו.
זה כתוב על זה בגמרא מסכת סוטה דף מ"ב. יש ארבע כיתות שלא רואות פני שכינה: חנפנים, שקרנים, לצים, מדברי לשון הרע. אלה, שרשתם אצלם חשמל. כל אלה לא מקבלים פני שכינה. אז הלצים, אדם לץ, זד יאיר לץ. הלץ הוא יאיר. למה הוא יאיר? הוא לצע לו, חבר'ה. לא. הוא חושב שהוא יותר טוב מאחרים שהתלוסס עליהם. וגם הוא עושה על עצמו איזה ליצנות קטנה, זה חלק מעניין שיגידו כמה הוא חכם, כמה הוא פתוח. אבל אם אתה תעקוץ אותו עקיצה, לא ישכח לך את זה 100 שנה. מה קרה? אתה אינוונטן, לא מפיד עקב אותך, אתה צוחק על עצמך, לי מותר, לך אסור לשחוק עליי. כלומר, זה הכל רמאות, לא ענווה ולא יראה. צריך להיזהר, גם לצים, ליצנות, זה מהדברים הפוגמים ביותר, אומר רבי חיים פלאצ'י. אם כל השנה הם פוגמים, בחודש סיוון, שהוא כנגד הלשון, חטאו לא יסולה. אין כמותו חטא גדול. חטאי הלשון בחודש סיוון הם קשים ומרים, יותר מכל השנה כולה. אנחנו יודעים שאסור לאדם לדבר בבית הכנסת. מרן פסק, סימן קכ"ד, שמי שמדבר בבית הכנסת, אז כתוב שם שגדול עוונו מנשוא. המקור לזה זה אורחות חיים, אורחות תפילה, ומרן העתיק אותו: גדול עוונו מנשוא. אי אפשר להרים את העוון הזה. כן, בן אדם לא יכול להרים עוון כזה. גדול עוונו מנשוא. מי יודע, אולי מה שכל בתי הכנסת סגורים בגלל נגיף הקורונה, אולי כל זה כדי שלשמור על קדושת בית הכנסת. אנשים בתוך בית הכנסת מוציאים הטלפון שלהם. אחד ראיתי אותו רואה סרט בתוך בית הכנסת. איך מותר הדבר הזה? בתוך בית השם אתה נכנס להרגיז כלפי שכינה? חס וחלילה, איזה חורבן זה. תראי בן אדם מתפלל מתוך טלפון. למה? למה? אם נכנס לך שיחה באמצע, אתה משחק באמצע תפילה? אסור לאדם לאחוז בידיו דבר שאם ייפול ידאג עליו. כך פסק מרן משמעון צדי. אם ייפול לטלפון הוא מתאבד אחריו, והיא נפלה ומת על בניה. אז איך מותר לתפוס טלפון? קח סידור. יש לך מקום בכיס לטלפון, תיקח לך ספרון קטן מלך ערבית. למה צריך טלפון? ואתה נמצא במדבר? למה בתוך טלפון להתפלל? תראה, בזוי. אין עם מי לדבר. אתה אומר לבן אדם, הוא מסתכל עליך, כאילו מה הבעיה? הוא לא מבין את הבעיה אפילו. אתה חונן לאדם דעת. פה כבודה של תורה. איפה כבוד בית הכנסת? רב דורש ומישהו מתעסק עם הטלפון שלו, קורא הודעות, וואטסאפ, הודעות כלשהן. איך מותר לצאת בתוך בית הכנסת? מי התיר דברים האלה? זלזלו בקדושת בית הכנסת, בעטו אותנו החוצה. מי אמר שזה לא זו הסיבה? מי אמר זה לא זה הסיבה והטעם? למה אנחנו לא בתוך בית הכנסת? כל המשק נפתח, אנחנו האחרונים, ושלנו הסער הזה. ממי תובעים? מאדם ריק ופוחז שלא ידע את השם? מי יתבע ממנו? מסכן עיוור חירש פיסח סומה, הוא לא יודע. מאשימים אותו? אותנו מאשימים. אנחנו שיודעים מי זה הקדוש ברוך הוא, יודעים מה קדושתו, באים לבית הכנסת ומדברים, מזלזלים, חס וחלילה. מי יודע אם לא זה הסיבה? קרוב לוודאי בעיניי.
שזה אתה. זו הסיבה שגורשנו מבית הכנסת. על זה היה דווה לבנו, על אלה חשכו עינינו, על הר ציון ששמם, שואלים אליך בו. זה היום שיש לנו בתי כנסת. אין אף אחד. אני מדבר פה לעצמי. ואפי ולא אחד. מדבר למיקרופון. למה? רק אחד מקליט אותנו, צעתה לשמיה. עובדיה. אין אנשים. באתי ואין איש. קראתי ואין עומד. למה? בכל יום ויום פה מלא. בחברים מקשיבים. עשרות. שבאים לשמוע שיעור תורה. למה היום ריק? מה נשתנה? אולי אנחנו לא שמענו מספיק על כבוד בית הכנסת. על כבוד המקום. התפילה לא תפילה. אז נתנו לנו להתפלל בבית. אולי ליד האישה צחק אותה שאתה מתפלל טוב. היא תהיה השוטרת שלך. מה גמרת? שאל אותך. איך גמרת כל כך מהר התפילה? היא התפללת מנחה. כמו שאני אתפלל שחרית של יום כיפור. פתאום היא רואה זה? עוד לא התחיל? כבר סיים? גם אם היא לא אומרת לו, הוא שם לב שמסתכלת עליו בעין עקומה. אז הוא קם, מאריך בתפילה, אולי יתחנך, תקופה ארוכה, יתחנך, יתפלל כמו בן אדם. יבוא לבית הכנסת, ישנה את ההרגלים שלו. בעזרת השם, השם יעזור, שעד חג השבועות תחזור לבית הכנסת. סך הכל גורשנו מפורים. ואחרי פורים מיד, בתי הכנסת נסגרו. אבל נקווה שחג השבועות בארץ ישראל כבר נחזור למקומנו. אבל צריך לדעת שזה ניסיון. מנסים אותנו מן השמיים לראות איך אנחנו נכבד בית הכנסת. נכבד את הכנסת כעוגן, נכבד אותו כראוי, ושב ורפא לו. אבל אם אנחנו נזלזל, ומי יודע מה יהיה חס וחלילה. הנה בחוץ לארץ. באמריקה אומרים, יפתחו בית הכנסת, אולי, אולי, לראש השנה. ככה אמרו לי חברים, בניו יורק ובעוד מקומות, אולי יפתחו בראש השנה. אבל מקומות שרגילים לשמור על קדושת בית הכנסת, אלה המקומות שתראה שיפתחו קודם לכן. יפתחו לפני כן. למה? מכיוון שהם שומרים על קדושת בית הכנסת. הנה טורקיה. דיברתי שם עם חברים, חכמים. גם הם כבר מתחילים להיכנס לבית הכנסת. למה? שם בתפילה כל דממה דקה. אין אדם אחד שפותר פוצה פיו בתפילה. אם אחד מדבר עם מישהו, יש שם איזה גבאי כזה הולך. ככה עושה. לא תדבר. לא, גם הוא לא מדבר. ככה עושה לך. למה? שלא תדבר בית הכנסת. אם מישהו מדבר, או איזה מישהו ככה, זה רק איזו בדיחה קטנה שהיה קשור למה שהיה באותו רגע, איזה מין חיוך. הוא עובר פנים זועמות. אל תדבר, אל תרמז, אל תקרוץ. זה בית הכנסת. כולם כל דממה דקה. כולם מתפללים בלב אחד. כאיש אחד בנעימה. תפילה בנעימה. לא רצים לצאו דחופים מדבר המלך. בנעימה. בשפה ברורה. בניגון וקמקוזם ככה, בתפילת חול אנחנו מדברים. הכל באורך רוח. באים לבית הכנסת מתוך שמחה, מתוך רצון. לכן בתי הכנסת שלהם יפתחו, כי הם שומרים על קדושת בית הכנסת. כמה שנשמור אותה על קדושת בית הכנסת, נזכה שיפתח לנו מהר. אבל מקומות שלא מקפידים על קדושת בית הכנסת, בעוונות הרבים והרעים. אני אגיד, אני לא מפחד באף אחד. אני אגיד מה אני חושב. אני שמעתי הקלטה
של זמר אחד שקליטו אותו בחשאי כשהוא מתפלל תפילה. גוי אחד הקליט אותו בחשאי כשהוא מתפלל תפילה של שבת, ושמה אני שומע החזן צועק וכולם מדברים בניו יורק, כולם מדברים כל התפילה, בבא בבא בבא, דיבורים בכל ליד החזן, ליד המקליט, ליד ההקלטה, מדברים ומדברים. שואלים למה נסגר בית כנסת? שיסגר. אם זה צורה של בית הכנסת לא תבואו, יותר טוב לא יבואו. זה צורה של בית כנסת, הם צריכים לקבל עליהם קדושת בית הכנסת. אם יקבלו, ייפתח. לא יקבלו, יישארו ככה. אז מה אם יש שם עשירים? לעשיר מותר לדבר בית הכנסת? אין לו זמן במשרד לדבר? שהוא עושה פגישה עם מישהו והטלפון צלצל. פעם ישבת פגישה עם גביר? אני ישבתי, לא לקחתי מהם המון, על דבר על ה באו להתייעץ איתי. אם טלפון מצלצל, עושה כזה פרצוף כאילו הוא הסולטן מוחמד, נעלב. איך לא קיבלו הטלפון לפני שבאו לפגישה איתי? ככה מרגיש. איך אתה לא מתבייש בבית הכנסת לדבר? יש חזרת השליח ציבור, מדברים עם הקדוש ברוך הוא, הורים ומלך העולם, רופא חולה עמו ישראל, מברך השנים, בונה ירושלים, ואתה מפטפט? אל תעשו חזרה, כמו שפסק הרמב״ם לאנשי מצרים, לא לעשות חזרה. אומר מדברים בבית הכנסת במצרים עד לפני 100 שנה לא היה חזרה, 800 שנה, 900 שנה לא היה חזרת השץ, רק ביום הכיפורים וראש השנה. למה לא היה? מהסיבה הזו היו מדברים בבית הכנסת. הגויים היו אומרים, למה אצלכם מדברים? כך כותב הרמב״ם בתשובה. אז לא ידבר אדם בבית הכנסת. בית הכנסת זה לא מקום מפגש רעים, זה מקום תפילה להשם. נכנסת? תשתוק. יחד שתקו ברעדה. הרב חידה כותב בספר שם הגדולים, ערכי תו, ערך תלמוד בבלי, הוא אומר שבפרס לא היה תורה, עמי הארץ גמורים. כך הוא כותב בדורו. היום יש ברוך השם שם. אומר הרב חידה, שבח אחד יש להם. אומר, לא מבינים מה אומר החזן, יחד שתקו ברעדה. אומר, אין כל אחד אפילו שמישהו מדבר, שאנשים לא מבינים. כמה יישב ויחלום? מדבר עם מישהו. אומר, אין איש אחד פוצה פה ומדבר. בתי כנסת שלהם ככה, כל דממה דקה. הרב חידה מעיד, זה השבח של האדם שלא מדבר בבית הכנסת בשעת התפילה. כאילו אתה רואה אנשים מדברים ומדברים ומדברים, ואתה מרמז להם, וחוזרים ומדברים באמצע ברכת כהנים. איך אמרו בגמרא בסוטה דף מ"א? כלום יש לך עבד שאבו מרחוב ולא מאזין לו? השם מברך אותך, אתה לא מאזין אפילו? מדבר, יצא לחוץ ידבר. למה בתוך בית הכנסת בשעת התפילה? למה? זה דבר גרוע מאוד. אל תחפשו סיבות למה יש קורונה. לכל אומה ולשון יש לה את הסיבה שלה. אין סיבה אחת לכל העולם, אין לכל העולם אותה סיבה. אבל אנחנו שבאים לבית הכנסת, ברור לנו הדבר שזה הסיבה, שמדברים בבית הכנסת. אני חוזר וקורא לרבני ניו יורק, שחלקם מחוברים לקבוצה שלנו, ואומר להם, דברו על לב ירושלים וקראו אליה. תגידו להם, תלמדו באנשי ירושלים. פה עוד מעט חוזרים לבית הכנסת, כי הבינו את הלקח. תתקנו הדבר הזה. יש לכם כאלה זמרים,
כאלה חזנים לשופר דשופרה, לעילה מכל בריחתה. למה מדברים בבית הכנסת? לא ידברו. ואם מדברים, תפתחו מיליונים חדשים. תקראו להם בית כנסת השתקנים. שותקים. תקראו בית הכנסת משיח אילמים. והוא, זה הנה שם יפה יש לי בשבילכם. משיח אילמים. זה בית הכנסת. חבורת משיח אילמים. תפתחו עמותות. תפתחו חבורות. משיח אילמים. אילם, כל השנה אילם. מדבר רק מילים של תפילה. זה משיח אילמים. שום דבר לא לדבר בבית הכנסת. בטח לא להיכנס בטלפונים ולשחק בהם בתוך בית הכנסת. איך אפשר הדבר הזה? קדושה, צניעות בתוך בית הכנסת. אני על זה עוד לא מדבר. אבל לפחות לא ידברו בבית הכנסת. החזן מזמר. אחד מגדולי החזנים היה זה. אחד מגדולי החזנים. אז תקשיבו, תשמעו דבריו. למה מדברים? זה דבר גרוע. חודש הזה הוא חודש של הקבלה, אומר רבי חיים פלאצ'י, על הלשון. הלשון של האדם צריכה להיות קדושה. שמעתי מראש הישיבה. הגאון רבי יהודה צדקה עליו השלום. זכותו תגן בעדינו. כמה היה מקפיד על זה שלא ידברו בית הכנסת. שמעתי ממנו. אומר, סיפר על הגאון, רבי יעקב חיים סופר בעל כף החיים, עליו השלום. סיפר עליו, אומר, הייתי עוקב אחריו. היה רגיל להיכנס בית הכנסת, עם תפילה בשבע, דקה לשבע הוא לא בשטח. שבע בדיוק הוא נכנס. אומר, מתחיל עלינו לשבח, הוא אומר, עלינו לשכמות תפילת הדרך, עלינו לשבח לאדון הכל, עד שמגיע לפתח. אחד, הוא שמו אחד, הוא רגל בחוץ. אומר, הלכתי, אמרתי לו, ילמדנו רבנו, זה נראה כמו תינוק בורח בית הספר. לא יותר יפה, מכובד לשבת על הכיסא, עלינו לשבח לעמוד. אחד, שמו אחד בנעימות, מעלה בראש להגיד, חזק וברוך, וללכת. הרב, כאילו ממהר, בורח. נכון, שהרב עסוק, אבל בטח יש כאן איזה הנהגה. אמר לו הרב, אם אני אשאר עוד רגע וישאל אותי מישהו משהו, ואני אדבר בבית הכנסת, לא שווה שבאתי להתפלל. לכן, בא בדקה שמתחיל, ויוצא בסיום התפילה בדיוק, שרוצה לדבר איתי בחוץ. בתוך בית הכנסת, אי אפשר לדבר. זה אמר חכם יהודה צדקה ששמע מפיו של הגאון בעל כפיים. ככה זה, זוהי ההנהגה הראויה. ככה אנחנו הספרדים נהגנו בכל הדורות. וליועץ אומר שהיה גבאי ממונה על המדברים. יש גבאי עליות, יש גבאי מנורות, יש גבאי מפתחות ויש גבאי משרות. כל אחד אחראי משהו אחר. אבל היה גבאי דיבורים והיה הולך עם קופה של צדקה, ומי שהיה מדבר היה גוער בו. מה דיבר? שים צדקה, כפרה. כך כותב כפרה אפילו יועץ. שים צדקה על מה שדיברת. תשמעו מה שמעניין. החבר שצדקה שמיעריך ימה בטוב שנותר בנעימים. כשנכנס לישיבת פורט יוסף, אחרי פטירת אביו, היה מדבר על הדברים האלה שלא לדבר בית הכנסת. כמה היה מדבר על זה? בלהט. יום אחד מינה, קראת הפלא יועץ הזה, הקריא אותו, ומינה בחור אחד, הביא בידו קופה, ואמר לו, אתה תלך, מי שמדבר במנחה, תגיד לו, שים צדקה, זה עזר התקופה. אנשים הפסיקו לדבר בתפילה. שם, שבת פורת יוסף גאולה, זה נמצא על הציר של הרחוב הראשי מלכי ישראל. החזן גם יצעק
לא שומעים אותו בכלל. חלונות פתוחים, אתה חושב שאתה כל קורא במדבר. אז אחד מדבר, לא מרגישים שהוא מדבר. אבל אם אתה מסתכל, אתה רואה מדבר זה, מדבר זה. היה הולך עם הקופה, אם היה מישהו דבר מרעיש, רעש גדול בקופה, בא אצלו, שים צדקה, כפרה על העבון. אדם ייתן צדקה כמה פעמים על מה שדיבר בתפילה, תראה אותו, לא מדבר יותר. צריך להיות אדם חזק, לא אדם בעל אינטרסים, שרוצה שפלוני יתרום לו, אלמוני ייתן לו, ואז הוא מעלים עין. לא. אל תצפה מהם למתת. מה שמגיע לך יהיה שלך. מה שלא מגיע לך לא יהיה שלך. לא לחפש איך למלא כסחה על חשבון הקדוש ברוך הוא. תגיד להם, גבירים או לא גבירים? תביא קופה גדולה, עם גבי, מסיח אילמים. אחד מדבר, ידבר על זה בדרשה, יגיד מי עכשיו? מי שמדבר, יצטרך לתת צדקה. כפרה, ושם הרפא לו. הוא אצלו, שים צדקה. או, זה הגבי לא ידבר גם. רק ירמז, בזה אני עושה קולות של רמיזה. שים צדקה על מה שחטאת, על מה שדיברת לו בבית הכנסת. אדם שנותן, שהוא חייב לתת, זה כנס. זה גם בושת. כולם רואים, נתן צדקה. למה? לא בגלל שהוא קנה עליה, לא בגלל שהוא רצה, תבעו אותו. הגבאי כעס ואמר, תיתן צדקה שדיברת על שם את השם. אתם יודעים איזה שבח זה לעם ישראל? בשמים יגידו, תראה, יכל לדבר ולא מדבר. צריך לא נושאים פנים לאף אדם. אבל אם האדם, כל החשבונות שלו זה להרוויח ממון, אף פעם הוא לא יוכל להוכיח את הרבים. אני אספר לכם עוד דבר על חכם מדוצדקה, עליו השלום ראש הישיבה. נזכרתי בו במתיקותו. הרב עבר התקפת לב קשה מאוד, פחדו שהולך למות. הוא היה גר ליד סטמר רחוב יואל. אז אמרו שהמדרגות קשות עליו. היום המדע אומר הפוך, תעלה מדרגות, יעזור לך ללב. אבל אז היה דעה אחרת. אמרו צריך לקנות לו בית, בית חדש, כי תבנה בית חדש. ככה אמרו, אמרו צריכים לקנות לו, לרב, בית. זה לקנות בית, עולה ממון. איפה יביאו תורמים, התורמים? עליו השלום הרב עובדיה אמר, אני נוסע לחוץ לארץ בשביל איזה עניין, אני אפגוש איזה עשיר אחד פורסם מאוד, ואני אבקש ממנו שייתן בית לחכמי דצדקה. נסע לשם, דיבר עם איזה גביר, לא נגיד שמו, פורסם מאוד היה. סיפר לו על חכם מדצדקה כראש הישיבה. הוא הוציא צ'ק, כתב מיליון דולר. בוא נגיד לכם, מיליון דולר זה בשנת תשמז. היה אפשר לקנות רחוב אחד בבית ישראל. כמה על הבית? 50,000? 80? כמה עלה? 80,000 שקל. זה מה שעל הבית אז. בא, אמר לו, חבוד, קח זה הצ'ק, תקנה לך איזה בית אתה רוצה. בית עם ישיבה, עם כולל, עם בית ורחץ, מה שתרצה בפנים. עם ישרתים. החמידה הסתכל על הצ'ק, אמר לו, תודה לך. זה האיש שכתוב פה, פלוני אלמוני. שומר שבת או מחלל שבת. אמר לו, בא לבית הכנסת. אמר לו, העסקים שלו פתוחים בשבת? אמר לו, פתוחים. אמר לו, לא אי אפשי לא בו ולא בממונו. תחזיר לו את הצ'ק. ראש הישיבה,
רק הקנה בית אחר בבית ישראל. אבל זה מעשה שהיה, אני יודע אותו, שלא רוצים אחר הממון מראובן, משמעון, מלוי, יכולים גם להוכיח. אבל כשבן אדם מקבל מתת, הוא לא יכול להוכיח. נחזור לדבר רבי חיים פלאצ'י ובזה נסיים. רבי חיים פלאצ'י אומר לנו דבר גדול ועצום. חודש סיוון כנגד הלשון, כמה צריך זהירות מחטאי הלשון, ובפרט הוא כותב דיבור לשון הרע, ליצנות או דיבור בבית הכנסת, ודיבורי חול בשבת, כמו שהביא מרן מסימן שין וו, וזה גמרא בשבת דף קי"ג, על הפסוק ממצוא חפצך ודבר דבר, שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול. אלה הדברים שאדם צריך להקפיד בהם מאוד, בפרט בחודש סיוון, כותב רבי חיים פלאצ'י, כי הפגם גדול ביותר משאר זמנים. נקווה שהדברים ייכנסו ללב שומע, וכל אחד יגיד בקהל עדתו, ויחנך בניו, ויחנך את עצמו, ובית הכנסת לא לדבר. בית הכנסת זה לא מקום שסתם יושבים בו אם לא מתפללים. אתה לא מתפלל, זה בחוץ. זה לא מקום לבוא לעשות סעודות. חיפשת איפה לעשות ארוחה, אתה בא לבית הכנסת? אין דבר כזה. אתה אוכל בשדה. בית הכנסת זה מקום קדוש, ביתו של הקדוש ברוך הוא. אם נשמור על קדושת בית הכנסת, נשור לבית הכנסת במהרה, ואם לא, השם ירחם בעדנו ויגאלנו מהצרה הזו. אמן ואמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.